אלה תמונות שצולמו בנייד בחדר של ג'ניפר לופס במלון פלנט הוליווד בלס וגאס מאחורי הקלעים של המופע שלה שם. ליאור סושרד הופיע לא רחוק משם במלון סיזרס פלאס. ג'יי לו ראתה אותו על שלט חוצות בעיר והזמינה את אומן החושים מישראל להופעה שלה. בסוף הוא הוזמן להגיד שלום וגם לתת הופעה קטנה בחדר הקטן מאחורי הקלעים מול הפמליה, קצת אנשי הפקה והאיש שכל המדורים עוסקים בכן או לא הזוגיות שלו החדשה עם ג'יי לו, אז אמר דרייק שיושב כמעט עליה במקום ששמור רק למי שקרוב לכוכבת באמת. What was the time that you were thinking of? בלי לגעת בכלום, סושרד איכשהו גורם לשעון של דרייק לשנות את השעה. I never touched that watch. I never touched it. You did everything. You saw everything. I want you to tell me to watch that button. Let me see. זה לא נגמר כאן. סושרד בוחר עכשיו בג'יילו המתלהבת להיות שוליית הקוסם הכי מפורסמת שלו. ובעיקר כבר לא צריך להיות מנטליסט אומן חושים כדי לזהות שמשהו קורה שם בין שני הכוכבים הענקיים של המוזיקה, במקום שבו רק מעטים יכולים להציץ.